אז אוקיי, אז מה קורה חברים שלי? והגעתם היום לעוד ולוג להיות סרטון של גיא והיום, ולפני שמתחלנו בוולוג, יש לנו כמה דברים, כל מיני דברים לומר לכם בעצם, חברים. אז ככה, דבר ראשון, למה הגעתם למעלה כמו בסרטון הקודם? דבר שני, יש לנו אורחת, נועה, פה אלינו. אני לא אורחת. נכון. אני סתם בסרטון. תקשיבו. אל תגלי להם עדיין, מה עושים בכלל? טוב, אז בואי, אני אסביר לך מה עושים. דבר ראשון, אני רוצה להגיד לכם, למה אתם מורידים לי מנוי? דבר שני, אני הגעתי למסקנה, אז לכן רציתי שגם נועתי איתי. אני הולך לפרוש מהיוטיוב. באמת, נועה. אני הולך, לא באמת, למה שאני אפרוש מהיוטיוב? מה, אתם באמת האמנתם לזה? מה? גיא יפרוש מהיוטיוב? בטח אם אורי וידעו גם את הסרטון הזה, הם נביאו. למה אתה עושה את זה? לא יודע, אין לי מושג טוב, אז בסרטון שלנו, דבר ראשון, תעלו לי את המנוי כבר, תעלו לי. דבר שני, אני יודע שזה אורי וידעו. דבר שלישי, כמה מנויים אתה בכלל? 26, משהו הוריד לי. מה? נראה לי שידעו. איזה עמוד? שלישי, אז שנחסם. אבל יש לך רביעי. אני יודע, יאללה. נתקדם הלאה. טוב, אז בסרטון של היום אני הולך לעצום את העיניים ולא תביא לי משהו להחזיק ביד. ואני הולך לנחש משהו. אני הולך לנחש בעצם מה זה הדבר הזה שנועה. תביא לי, אני הולך לנחש את זה כשאני עוצם את העיניים. נועה. אוקיי, אני מביאה לך רגע. אז הוולוג הזה, אז זה ולוג לא מביא על משהו. כשאני עוצם את העיניים, אנחנו מתחילים משהו עוד 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ולוג שלנו מביא לנו משהו בעוצמת העיניים. אנחנו מתחילים. טוב, אז בקיצור חברים, אז נועה שמה לי פה איזה משהו, למרות שאני לא רוצה להיות עם זה. מה זה הדבר הזה? אין לך ברירה. נועה. ככה, אתה רואה משהו? טוב, נועה, אני לא רואה כלום. אוקיי. אתה ביד, אני מביאה לך משהו, תיגע, תחזיק. תביא, איפה? פה, תחזיק. זה קליפס. איך ידעת? אני מרגיש את זה. אוקיי, תפתח סבב ראשון. קליפס, יפה מאוד, יאללה, סבב שני. נבילו, הפעם בהתחלה זה יהיה קשה ואז יהיה קל יותר. הם לא רואים אותך, אני יודע מפה. ועושים אותם. ככה. בלון מים. בטוח שזה מים? בטוח. לא, רק בלון. בלון פשוט. בדוק. אוי, מים. לקחת לי בעין. בלון. ידעתי. מפריח בועה. אני אומר שצדקתי, מה? לא הייתי חושבת ככה. ככה, יופי. תשאר ככה. בלון זה בלון נורא. עכשיו נביא לו משהו קשה. זה מה שאני מביאה לו. שזה? ככה. מה זה? תביא. איפה? נו ככה, קח ליד. מחק. איך ידעת? אני מרגיש. צדקת. איך זה יפה לי? יפה לי? ממש לא יפה לי. עכשיו ביי ביי. צריך להביא לך משהו יותר קשה. תחזיק. מחברת. בטוח? בטוח. תפתח. מה, היית בטוח זה מחברת. בטוח מחברת, מה זה? ועכשיו עוד סבב. אוקיי, עכשיו זה הולך להיות קשה. קרם כזה. של? טיפוח. איזה קרם זה?
לא יודע, משהו שאני מכיר, מין קרם לבן כזה, שהטפל שלו זה בצבע לבן. צדקתי. יפה. אוקיי. סבב הבא. כך. זה תיק. תיק? כן, זה תיק. ידעתי. זה תיק. זה תיק. זה קלמר. קלמר, חשבתי זה תיק, כמו תיק, מה יש לך? אוקיי, ועכשיו נביא לו פעם משהו שהוא קל וקשה. לבלבו, איזה לבובו. לבובו? איזה לבובו? וואי, איזה לבובו. אוקיי, אין פה את הקול הזה לבובו האפור שלי. יפה מאוד. לבו. אני מרגיש שזה עם הקול ההובלי. רגע, יאללה, תעצור. יש אישה אחת ערבית בטיקטוק שאומרת לבולבול. לבולבול. יש אישה אחת ערבית מהטיקטוק שאומרת לבולבול. הצעיף של בית"ר ירושלים. יאללה. עכשיו זה יהיה קשה. עכשיו זה יהיה ממש קשה. אני רואה אותך. עכשיו זה הולך להיות קשה, אז תתכונן. אני רואה אותך מציג. כך. זה שקרוצי. איזה? בננה. איך ידעת? אני מרגיש. אתה הצצת. מה יש לך? אני הרגשתי. אתה הצצת. זה ספר תורה. אוקיי, די. עכשיו אני אביא לך עוד משהו. אני יודע הכל אני. כך, תחזיק. זה צמיד. צמיד? כן. אוקיי, תבדוק. צמיד. זה שרשרת. שרשרת, צמיד, אותו דבר. זה לא אותו דבר. חברים, זה חושך מצד פה, תמיד צריך אומרים, מה זה? אני רואה לבן, אבל מה זה הדבר החרא הזה שיש לי על הראש? כך. פשוט קח את זה מספר. זה מספריים. יפה. תשים על השולחן. תוצאיתם פה, מה אתה מביא? אני מספריים. ואחרון. לא נכון, תעשי עוד שהוא יהיה שלוש. הכי קשה בעולם. עוד שלוש, עוד שלוש. לא, רק אחד, אין לי כל עוד שלוש, אז עוד שתיים. זה האחרון. זה ספר. מה קשה בזה? אז זהו, מה, תעשי עוד משהו. תעשי ממש קשה. אוקיי, אין בעיה. ממש קשה אמרת. ממש ממש. שקית. תבדוק. ידעתי שקית. זה סקוושי שקית. יאללה, עכשיו הדבר הכי קשה, למרות שאני נראה כמו מכוער. הכי קשה אתה רוצה? הכי קשה. איך הוא פתחה את הדלת. מעניין. לא יודעת כלום. וואי, בוא נחזיק מהר. אני נראה ככה כמו מכוער. בוא נחזיק מהר לפני שהיא תבוא לכאן שוב פעם. שקט, אף אחד לא לגלות לה שצצתי.
איתנו לא רואה כלום עדיין, אבל שקט. וואי, היא באה. לא לקלות לה, חבר'ה. לא לקלות. די, עוד לא באה. היא באה. אני שומע, תגיד, לא לקלות לה. אני מקווה שלא פתחת. לא פתחתי. שבה, יש שקרן. די, נו. מוצאי שבת. תחזיק. מה זה? תנחש מה זה. נו, תחזיק. איכס. תחזיק כבר. איכס. תחזיק. איכס, מה זה? יומי. שלוק. והמנצחת של האתגר הזאת. רגע, קודם כל אפשר להגיד לך משהו? נכון, כשלא היית פה? הצצת. נכון. אני לא מאמין שיש קרב, יהיה שלוק. טוב, אז עכשיו אני סוף כל סוף יכול להוריד באמת את הדבר המכוער הזה. אז אנחנו נתקדם ממש משהו קופ אוף לוק בזה. יאללה ביי.